ניתוק נכון מעמידת ידיים עם הבטן לקיר באמצעות שימוש בכתפיים. אני מטפס לעמידת ידיים עם הבטן לקיר, מתקרב לקיר יחסית, כפות רגליים בפוינט ורק הם נוגעות בקיר. האגן שלי מקובץ חזק, אני נשען קדימה עם הכתפיים, נשען, עד שהרגליים מתנתקות לבד. בנקודה הזאת אני צריך להחזיר את הכתפיים למקום, בצורה הזאת. ושוב פעם, האגן מקובץ, נשען קדימה עם הכתפיים עד שהרגליים מתנתקות ומחזיר אותם למקום, בצורה הזאת. למה התנועה הזאת של להחזיר את הכתפיים אחורה ואז להיכנס איתם קדימה היא בכלל חשובה? הסיבה היא בגלל שבעמידת ידיים רגילה שהגוף שלך נוטה אחורה לכיוון הבטן, מה שאתה צריך לעשות בשביל להתנגד זה לקחת את הכתפיים קדימה ואז להחזיר אותם למקום בדיוק כמו שעשינו עכשיו בניתוק מהקיר, ואני אדגים את זה. אני קופץ לעמידת ידיים. עכשיו, שהגוף שלי בא ליפול אחורה, מה שאני עושה, נכנס עם הכתפיים קדימה, מחזיר אותם למקום. עכשיו הגוף שלי בא ליפול אחורה, הופ, נכנס קדימה, מחזיר למקום.